שלום, welcome to my channel. מה שלומכם? I've got another crawler to open. יש לי פה עוד זחלן שהבאתי לחבר. ביקש ממני זחלן חדש, אז הבאנו לו את האלמנט אינדורו סנדרו HD החדשה. וואו, זה נראה לי רכב, חבל לזמן. יש לנו פה חופה חדשה שעשו עם יותר אווירות, גלגלים 1.9. יש לנו פה בולמים אלומיניום עם כל הגלגלי שיניים, עם האופציות של האוברדרייב. את הפלסטיקה הרכה מהסנדרו החדשה הם החליפו בפלסטיקה חזקה יותר, ובואו נוציא אותך מפה. בואו נראה איך היא נראית פה. וואו, זה מרגש. אין כמו לפתוח קופסה חדשה. The new Enduro Sandero HD. She is sexy. In here. Let's see what we've got in here. Okay. פה יש לנו מדריך למשתמש. Our owner's manual. We have a nice sticker sheet inside. We'll have a look at this soon. We've got our parts tray with our overdrive gears in here. יש פה עוד כמה חלקים. Oh, יש פה אקזוסט. איזה מגניב. We've got an exhaust part in here. And our remote. שלט שלנו, שלט 3DXP 130, שלט הרגיל שמגיע עם כל האלמנטים, עם ההוראות שלו כמובן. ואני רוצה לראות את המדריכות. I want to see this sticker sheet. I love stickers. אוי, נחמד, חמוד, חביב, פשוט. אז זאתי האנדרו סנדרו HD, גלגלים 1.9, בולמים אלומיניום, אוברדרייב. נהנה להסיע אותה. Happy to do this unboxing with you. שלום.